עשית הצהרות לגברת, אומרים שהיא נותנת השירות בשוק אצלה בזול, השוטים בתאווה בבוק מספר 9, שיקוי אהבה. אמרתי לא הולך לי עם בנות, כל מה שיש לי זה רק אשתונות, קרה בכף ידי ואמרה את שלך בבוק מספר 9, שיקוי אהבה. הסתובבה נתנה לי קריצה, אמרה צריך רק להרבב כאן בקערה, הריח כמו בג'יני רק כמו צבע מחור, סתמתי אף לקחתי שלוק והבקור, ולא ידעתי מה קורה לי אז, התחלתי לנשק כל בר שזז, אך שנשקתי את השוטר בשוק על הפינה, שבר לי את הבקור של שיקוי האהבה. הסתובבה נתנה לי קריצה, אמרה צריך רק להרבב כאן בקערה, הריח כמו בנזין רק מוצר המחור, סתמתי אף לקחתי שלוק מהבקבוק. רק להרבב כאן בקערה, הריח כמו בנזין רק כמו צבע מחור, סתמתי אף לקחתי שלוק מהבקבוק, ולא ידעתי מה קורה לי אז, התחלתי לנשק כל מה שזז, אך שנשקתי את השוטר בשוק על הפינה, שבר לי את הבקבוק של שיר.